התורה אמרה, והגית בו יומם ולילה. חייב אדם לקבוע לו זמן גם ביום וגם בלילה. הרמב״ם כותב, כל איש מישראל חייב בתלמוד תורה. בין עני, בין עשיר, בין בעל איסורים, בין בעל אישה ובנים. יעני, הרמב״ם מנה שם את כל האופנים בעולם, שכולם חייבים לקבוע להם זמן, לקבוע את העתים לתורה, ישאלו את האדם. אלא מה? האדם צריך לדעת מה סדר העדיפויות, אם אדם יש לו דוגמה שעה ביום. הסדר העדיפויות, רבותיי, קודם כל שילמד הלכה. שידע הלכות שבת, הלכות ברכות, ואיזה רבע שעה, 20 דקות מוסר, גם כן, ודאי, חייב. אבל לא כמו כאלה שאתה רואה אותם לומדים דף בבלי ודף ירושלמי. מה דף ירושלמי? ריבונו של עולם, הלכות ברכות הוא לא יודע. הלכות שבת הוא לא יודע, הולך לומד ירושלמי. ריבונו של עולם, מה אתה לומד ירושלמי? יצבעו אותו בשמיים, תדעו לכם, על לימוד תורה הזה. יגידו לו, אדוני, עד שלמדת ירושלמי, אין לך ללמוד הלכות ברכות, הלכות שבת, הלכות שעה באב. יש הלכות פשוטות, שאנשים היום באחד שואל אותי, תגיד, מותר להסתפר? מה השאלות האלה? תגיד, אתה לא לומד, הדברים פשוטים. לא אמרתי לך שולחן ערוך, בהלכה והגדה, אה? זה מבינים ברוך השם? אה, סביסה. אתה מבין בהלכה והגדה ברוך השם? נו, אז מה אדם יענה ביום הדין? למה לא למדת? הנה, יש לך פה דברים פשוטים. זה לא קשה לי, יש אחד אומר, קשה לי ללמוד שולחן ערוך, קשה לי ילקוט יוסף, קשה לי חזון ועדיה. טוב, בסדר. גם הלכה והגדה גם קשה לך? זה עדיין לא ראינו אחד שקשה לו. כל ילד בגיל 8-9 יכול להבין מה כתוב פה. אז למה אתה לא לומד? סתם, עצלות, לא לומד. או כי מתחשק לו, יש אחד לומד גמרא. מה אתה לומד גמרא? מה גמרא? זה ביטול תורה זה, תדעו לכם. זה לא אני אומר. זה מרן כותב בהליכות עולם בשם השח, הדרישה, רבנו זלמן ועוד פוסקים, כולם כותבים. הלשון שלהם, בעלי בתים שלומדים, תשמעו טוב מה הוא אומר, בעלי בתים שלומדים גמרא ראשית תוספות. בעלי בתים חשובים. גמרא ראשית תוספות, הנה הרב אילן, תגיד להם. מה אומר הפרישה? בעלי בתים שלומדים 3 ו-4 שעות ביום גמרא ראשית תוספות ולא לומדים הלכה למעשה, לא קיימו מצוות תלמוד תורה. כך כותב הפרישה, השח, רבנו זלמן, כולם הביאו את המרן בהליכות עולם חלק ח'. מה אדם חושב, ילמד גמרא וזהו? כל הדף יומי ודף ירושלמי הרב אילן, כל זה בא אחרי שאדם יודע הלכות שבת, יודע הלכות ברכות, יודע הלכות תפילין, הלכות חג וחג. עכשיו הוא מוסיף לעצמו, שרבה שחלקו, עשה לו כפיים, כל הכבוד לך. אבל כל עוד שהוא לא יודע הלכות שבת, אבל תשאל אותו, מה זה בורר? מה השלושה התנאים של בורר? הוא עושה פתח את ידיך. הוא לא יודע, מותר לשחות לימון, מותר לשחות זה, הוא לא יודע מסכן. אז מה? הוא לא קיים מצוות תלמוד תורה, רבותיי. הוא לומד גמרא 4 שעות. הוא לא קיים מצוות תלמוד תורה. בשמיים רושמים לו תלמוד תורה X. אבל למה? בוא נשאר לה 4 שעות. אדוני, לא קיימת מה שאתה מצווה, זהו. יש הדרכות ויש הוראות יצרן. הבנת? לכן גם מי שילך ולכל מיני, לא רוצה להגיד שמות של בית הכנסת, ויקרא רק ליקוטי זה וספרים זה וזה, הכל טוב ויפה רבותיי. בלי ללמוד הלכה למעשה, הוא לא קיים מצוות תלמוד תורה. הוא יעשה כפיים בתפילה, ויעשה וירקוד באמצע התפילה, ויעשה הכל, ויהיה בשמחה, חשוב, כל הכבוד לו, אשריו, אבל מצוות תלמוד תורה הוא לא קיים. הבנת? הלאה.